בניסיון אחרון לפתור את המשבר הגדול סביב הבתים בשכונת האולפנה בבית אל, הביא ראש הממשלה את הרעיון לחסוך את תמונות ההריסה והפינוי, לקחת את הבתים ופשוט להעביר אותם. אז זהו, שפשוט זה ממש לא. רותי שילוני על בתים שהוזזו ממקומם, לפעמים אפילו ממדינה למדינה. עוברים דירה עם הדירה. הנה. מנוף אחד, מסעית אחת, כמה שרשראות ברזל, והופ, הקרבילה הזאת עוברת דירה. עד לפני שבוע גרו פה אמא, אבא ושישה ילדים. וכשהם מצאו בית אחר, גם הקרבילה יוצאת למצוא מישהו שיגור בה. הרי להעביר קרבילה זה משחק ילדים. לגבי בתים בני שלוש קומות על הגבעה, העניינים מורכבים קצת יותר. בשבוע שנפל בו חוק ההסדרה, הפכו כולם מהנדסי בניין. מאז הגה נתניהו את הרעיון היצירתי להעביר את המבנים משכונת האולפנה לבסיס צבאי בבית אל, הכל כדי להיחלץ מהתסבוכת הפוליטית ומלחץ בינלאומי. התחילו כולם להתעניין בהעתקות, מיסורים, הזזות, מה כדאי, כמה עולה. המבנים הם די רחבים. יש להם בליטות גם מכאן, גם מכאן. אז בוא נגיד שהסקטים זה לא מה שיעזור לנו, לא? בבוקר יום שלישי החלטנו ללכת למומחים ולקחנו את ירון ואלי לשכונה המדוברת. שניהם מהנדסים מנוסים, שניהם עבדו בפרויקט שרונה הידוע, אליו כמובן נגיע בהמשך. שניהם ישר מתחילים לעבוד. נתחיל עם הראשון. נתחיל משם. שני, שלישי, רביעי, וזה יהיה החמישי, אז יש לך את כל השטח פנוי. נכון. אז לצורך העניין בוא נגיד ככה. את כל זה הורסים, מן הסתם, את כל הדרך הזאת. מסדרים אותה כאילו בשיפוע שאנחנו צריכים בשביל להיכנס למטה. כן. איך מעלים דבר כזה למסעית? לא מעלים אותו למסעית. אז איך? מכניסים את המסעית מתחתיו. תחשוב כמו מלגזה. נכנס, טק, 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 טק. והכל קומפלט? גוש אחד? גוש אחד. עשו את זה בארץ? אני חושב שלא עשו את זה בעולם. כלומר, עשו דברים דומים, אבל יהיו פה לדעתי איזה שהם שיאים שישברו. תקדימים. קפלן 36 שהיה במיקום הזה, הסענו אותו למיקום החדש שלו 40 מטר, קפלן 26 וקפלן 22 שעשה טיול לכל האורך הזה. יום אחד אנחנו מקבלים טלפון מעיריית תל אביב שאומרת, הרחוב הזה צריך להרחיב אותו וצריך להעתיק 5 מבנים. איך, לאיפה, זה התפקיד שלכם. הרעיון של הקאט אנד פייסט, חתוך הדבק, הגיע משכונת שרונה בתל אביב. שם הבתים הטמפלרים העתיקים הפריעו להרחבת רחוב קפלן הפקוק. מה עשו? פשוט מאוד. חיזקו את הבתים, חפרו מלמטה, יצקו רצפת בטון, והעלו את המבנה על ג'קים הידראולים. הג'קים ההידראולים האלה נדחפים, ובעצם מסיעים את המבנה למקום החדש שלו, ובתוך יום, בתהליך איטי מאוד, אנחנו מזיזים את המבנה 40 מטר מהמקום הישן שלו. האמת היא שגם בשרונה לא המציאו את הגלגל. היו כבר שני בתים כחול לבן שנדדו להם ממקום למקום. האחד בית מילקין בירושלים, שישב לו אבוי באמצע המגרש, ולפני יותר מ-10 שנים מזיזו אותו לקצה. והיה גם בית השגריר היפני בהרצליה, שבסוף הבנייה שלו התגלה, שנבנה בטעות, 2 מטרים קרוב מדי לכביש. פנינו למשרד החוץ היפני, קיבלנו תשובת השגריר היפני, שאומר באנגלית כמובן, העם היפני הזמין את הבניין הזה במקומו הנכון במגרש, תעשו כל מה שנדרש כדי להביא אותו לשם. הפתרון היצירתי שהגו לתדהמת היפנים, התקום היסודות ופשוט דחפו, או בשפה ההנדסית, דחקו את הבית. כך ניצלו היחסים הדיפלומטיים עם יפן. האירוע כאירוע דחיקה התחיל ב-6 בבוקר, בשעה 11 הבית היה במקומו החדש, שהוא מרוחק 2.5 מטר, לא היו שום תקלות בזמן הזה, לא היו סדקים, לא היו תקלות, הבית זז חלק. אם בארץ מתרגשים מכל מטר, במדינות רבות בעולם כשמדברים על להעביר את הבית, מתכוונים לכך תרתי משמע.
מרחוב לרחוב, מעיר לעיר, ממדינה למדינה. אם בעולם הדילמות הן לרוב הנדסיות, כאן אצלנו הרי הכל אידיאולוגי. ישם מושיע, אמר יענן. זה המבנה, נכון? אני גר בבניין האחרון. האחרון? זה הראשון שיעבור. האידיאולוגיה היא הסיבה לכך שתושבי השכונה לא יכולים לעלות על דעתם בכלל לעבור למקום אחר, גם אם הוא בגבולות היישוב. הרי בית בשבילם הוא לא רק ארבע קירות, אלא אדמה שהוא יושב עליה. ולכן כדי להחליט אם להזיז אותו או לא, צריך ללכת אל הרב, לא אל המהנדס. אין לנו איזה ערך סנטימנטלי לרטיבות שיש לנו בסלון בבית. כן, כן. זאת אומרת, זה ביבי רוצה שהוא לא יגידו שהוא הרס את הבתים, זאת אומרת... נכון. בוא נאמר שאם נעתיק את הבתים, אז אותה רטיבות תישאר לך. את הבית הזה בכלל יהיה בעיה, כי הוא אמר שהוא רוצה לעבור רק עם הגינה. הוא יודע שכל דבר שרוצים להזיז אפשר. ואם זה הגינה, נזיז לו את הגינה. לא יודע, אנחנו מסתכלים על הרעיון של ההעתקה קצת, ובוא נגיד, והומור, על הקטע הזה שרוצים לברוק בבית, הרבה יותר כואב לנו. דידי מזמין את אלי וירון הביתה, שהתרשמו גם מבפנים. אפשר לעשות איזה סיבוב? לא, אני הבית לא מסודר, אבל... בינתיים טלפון מנתניהו הם לא קיבלו. אם יתקשר, הוא יצטער לשמוע מהם שעד האחד ביולי אין סיכוי לסיים את ההעתקה. הם גם ידווחו לו שהם מעריכים את העלות של הפרויקט בכ-20 מיליון שקלים, פי 1.5 מלבנות את הבתים מחדש. מה שראש הממשלה בוודאי ישמח לשמוע, שהמהנדסים שלנו חושבים שהמבצע כאן לא רק אפשרי, אלא גם יותר פשוט, מהעברה של הבתים המתפוררים של שרונה. מבנים עצמם נראים לי מאוד קשיחים, ויוכלו לעמוד בטלטלה של ההעתקה שלהם, וגם תוואי השטח עד למקום החדש, שאני כרגע משער את מיקומו, נראה לי פחות טרגי ממה שתיארו קודם. שלום, בהצלחה. בהצלחה בלימודים. ואם כולנו קונסטרוקטורים מומחים, עוד הבחנה קטנה. בעוד ירון ואלי מדברים על העתקה, העברת הבית כמו שהוא. בלשכת ראש הממשלה יש מי שמדברים על ניסור. חיתוך הבית לכמה חתיכות, והרכבתן מחדש. את הרעיון הזה, אנשי המקצוע שדיברנו איתם, לא ממש אוהבים. במקרה הזה אני חושב שזה פשוט רעיון מטופש, כי מבנים קונבנציונליים, לנסר אותם, להדביק אותם מחדש, החיבור שלו מחדש פשוט ייצור מבני לגו שאפילו בעיה בטיחותית צפויה להיות בהם. מבחינה הנדסית כבר אמרנו, הכל כנראה אפשרי. רק חבל שהמציאות לא פשוטה כמו משחק ילדים. אז אפשר היה לחשוב על כמה העתקות וניסורים שהיו יכולים לפתור לפחות חלק מהבעיות במזרח התיכון. זה היה יכול לפתור הרבה בעיות, השאלה אם באמת יעשו את זה בסוף.